שאלות על פתקים קטנים. השקית של הגניזה, האם אפשר להניחה על הרצפה? כן, לשים ספר קודש ישירות על הרצפה אי אפשר, אבל על איזה דף אפשר, על איזה נייר אחד. אותה שאלה כמובן תהיה על קרטון עם ספרי קודש, אם אפשר להניחו על הרצפה, אותו דבר. גם תראו בחנויות של ספרי קודש של אנשים צדיקים ירא שמיים, הם לא מונחים ישירות על הרצפה, אבל על משהו. אותו דבר, שקית הגניזה. האם כשאין מקום אחר, מותר להניח בקבוק אוכל או כלי על ספרי קודש? והאם זה משנה אם זה לזמן קצר או ארוך? לא. אי אפשר להניח שום דבר על ספרי קודש, כולל עת. לא מדבר אחד שם את העת באמצע כדי לשמור את הדף. אי אפשר להניח דף לבן שאני רוצה לכתוב עליו, דף כתוב עם דברי קדושה, אין בעיה. דף לבן שאני רוצה לכתוב עליו, יש על זה דיון, ויש שמתירים, כי אמנם כרגע הוא לא כתוב, אבל הוא, עוד שנייה הוא יהיה כתוב. אבל דברים אחרים אי אפשר להניח על ספרי קודש. גם את המרפקים אי אפשר, כן? כן, נכון, כי אתה שם דף, דיברנו על הדף. כן, אז אמרנו, זה כדי לשמור על הדף אפשר. זה לא כי אין לי איפה לשים את הסרגל. הסרגל משמש את הספר. או כרטיס, איך קוראים לזה? כרטיס, כרטיס מרובק כזה. כן. זו אותה שאלה שהוא שאל, זה נכון, נכון. נכון. זה דברי קדושה, זה לא אותה מדרגה כמו הספר. כפית שמערבבים איתה קפה שוקו חם, האם מספיק לשטוף אותה במים או שחייבים עם סבון? ואם צריך עם סבון, האם כשלא ניקו כך וכנתי איתה קפה שחור כשאני בשרי הוא נאסר? כפית שמערבבים איתה קפה שוקו חם, אני מבין שהכוונה שיש בפנים חלב. אז הכוס הוא כלי ראשון. הוא כלי ראשון. הכפית, אתה שם אותה בכלי ראשון. מה? הקפה הוא כלי שני. הוא כלי שני. אז הכפית היא כלי שלישי. לכן אין בעיה לגבי הכפית. אלא אם כן היא שוהה הרבה זמן שם. אם היא שוהה הרבה זמן, יכול להיות שהיא נפכת לכלי שני. זה לא קשור מים או סבון. אפשר לנקות היטב עם מים. לא צריך לנקות עם סבון. הבעיה היא מה שנבלה בכפית. אבל יש פה הרבה ספקות.
כי אולי יש פה המון כפיות. אז הכפית היא בטלה ברוב לעומת הכפיות האחרות. ב', אולי לא ירבבו. ג', אולי זה לא היה יד סולדת. ד', אולי עברו 24 שעות והיא לא בת יומה. לכן אפשר להשתמש בכפיות. מה שצריך להיזהר זה לא להכניס אחר כך את הכפית עם החלב בתוך הכלי של סוכר. אבל בדיעבד גם זה בסדר, כי יש ביטול בשישים וכולו, אבל לכתחילה לא צריך לעשות את זה. לגבי ערבוב, בכלי שני, כלי שלישי, אפשר. מספיק לשטוף רגיל. האם לספרדים מותר להשתמש בכוס זכוכית, ברוכה בשרית, במקום, במקום, כמו הישיבה, במקום כמו הישיבה, שיש בו גם אשכנזים? כן, כי הוא לא שם בכוס חלב רותח, אלא אולי נגע פה קצת, אז זה לא בעיה. נוסף לכך, גם לאשכנזים, דיעבד, כלי זכוכית הוא לא בולע. פסח כן, כל השנה לא. כל השנה זה מחלוקת. לכן, א', הוא לא שם בפנים, וגם אם הוא שם, אפשר לסמוך על השיטות שלא בולע, ושוב אחר כך עברו 24 שעות, אין בעיה. כן. זה דבר מוזר. עשו ניסויים באוניברסיטת בר אילן, בישלו חומר רדיואקטיבי, ואחר כך ניקו היטב, ואחר כך שוב בישלו, ראו שיש פליטה. ולכן זה חידוש גדול הדבר הזה. זה נכון שפעם המתכות בלו הרבה, ועכשיו נרוסטה, זה בלי המועטת. אבל זה לא גדר מדעי דווקא. זה גדר שחז"ל קבעו. התורה קבעה. אי אפשר להחשיב כל המתכות. כן? מה? איזה שאלה? הראשונה עם הספרים. עם הספרים. לשים משהו על הספרים. יש באופן פשוט אסור. יש שחידשו שמותר אם זה שני הספרים אותו דבר. אבל אף אחד לא שם שני ספרים אותו דבר. אם אני לומד, מותר לי לשים ספר על ספר, כי אין לי מקום על השולחן, אבל לא בתור סטנדר. גם אם זה אותו סוג ספר, אני מבין את הסברה. כי אם יש לי גמרא, כל הדפים הם סטנדר לדף, לעמוד א', אבל זה לא ככה, זה ספר אחד. מה הכוונה בטענת רב, בור להבלו ולא לחוותו? מה זה הבל? איזה נזק הוא גורם? הבל זה גז. גז מזיק. הבאתי מן הבית. צ'רלס שוואב, פרופסור V.Ph.D, מומחה בטיחות הרחבה, חקלאות, ביוסיסטמס, מחלקת הנדסה. באוניברסיטה איווה סטייט,
aims. הבנתם? כמעט. What are the chances? Roughly speaking, of course. מה הם הסיכויים? בערך כמובן, that livestock, יצור חי, a human, death, ומוות של בן אדם, caused by pits, תוצאה של בור, are not the result, הם לא תוצאה, of the fall itself, של הנפילה עצמה, but rather different gases, אבל יותר גזים שונים, that found they were there, שנמצאו שם. איך מגיעים שם גזים? CO2. זאת אומרת, חמצן שננשם, וה-CO2 הוא כבד, הוא למטה. או ביוב. הפעם לא היה ביוב, זו הצערה. אז הכל חלחל לפעמים לתוך הבורות. או זבל, וכן הלאה. טוב, אני זו השאלה לפרופסור הזה. I would say the fall is typical not the cause of death. אני אגיד שבאופן יסודי המכה היא לא סיבת המוות. הוא מסכים עם רב, לא עם שמואל. It is typically being overcome with gases that are poisonous. יש גזים רעילים או suffocating או מחזיקים, כמו דו תחמוצת הפחמן. Suffocating because of the lack of oxygen. מחסור חמצן in the confined space. במקום המזומצם. Yes. The action of falling and killing the person or animal may occur. יכול להיות שאם בעל חיים או בן אדם נופל, זה יהרוג אותו. But these are not the reason. אבל זאת לא הסיבה. המכה. There another one that fall knock the person out and then they drown in the liquid. טוב. הוא גם יכול ליפול בתוך נוזל. That is much more likely to occur than death by just the fall. הרי בור זה 10 טפחים, 80 סנטימטר. מישהו יכול למות ממכה 80 סנטימטר? מקור שני שיש לי בבית. Mine exploration. חקר מכרות, טיולים במכרות. Old mine workings may be עבודות של מכרות ישנות, may be hazardous, יכול להיות מעייתי, due to pockets of blank dump של אבק ספוג באוויר, אבק פחם, still air with low oxygen levels, עם חמצן אוויר, עם חמצן מועט, או high concentration of methane, NH4, זה גז רעיל, carbon monoxide, CO, CO2 זה מחניק, CO זה מרעיל. Carbon dioxide זה CO2, או hydrogen sulfide, SH2, which can displace oxygen, שיכול לדחות חמצן, poison someone outright or create an explosion. יכול להיות פיצוץ, זה נושא אחר.
cool minds are especially prone to containing these gases. מכרות של פחם מאוד מאוד כוללות את הגזים האלה. The mines of the Comstock Lode, Nevada are also very prone to this. שיהיו בריאים בנבדה. הקיצור, יכולים להיות שם גזים רעילים ואפשר למות. זה שיטת רב. איך רב ידע כל זה? הוא למד כימיה? לא. הוא הכניס ראשו שם וראה. וגם זה לא המצא של רב, זה ממשה מסיני. שאלה אחרונה. Yes. יש פה תרגום גוגל. יודעים מה זה. רוצים תרגום, יוצא סינית. אמרת סיבה נפוצה ביותר עבור חיה גוססת בבור וחנק על ידי גזין או חוסר חמצן, לא הנפילה עצמה. מה עומק הבור אתם מתייחסים? האם יש סוג של למעלה למטה גבול שבו אפשר לומר הנפילה צפויה להיות קטלני? אני מניח שזה תלוי סוג הקרקע, אני מניח עם זאת כי חלק קירוב יהיה מאוד שימושי. אותו דבר לגבי מחנק. טוב, בקיצור. בהנחה שיש בעלי חיים שמסתובבים רבע אדם, רבע אדם, כאמור לאל, מה סיכוי של בור שזה אתה חפור להיות רעיל? כלומר, שאלה קשה מאוד לענות עליה, כי הדיאטה של החיות, הטמפרטורה, התנאים הסביבתיים, אחרים, התוכן הנוזלי, הוא השפעה גדולה יותר על הגזים לייצר, ואנחנו לא יכולים לחזות במדויק את הזמן כמות איכות הגזים להיות מיוצר. בכמה זמן, במילים אחרות, אם מישהו חופר בור, ולאחר מכן יומיים פרה נופל לתוכו ומת, האם זה סביר להניח בתנאים כאלה, כי המוות יכול היה להיגרם על ידי כמה גז רעיל? זה יכול להיות גזים. זה יכול להיות חוסר אוויר לנשימה. זה יכול להיות תובע. והרשימה יכולה להמשיך עוד. יותר טוב כבר באנגלית. פחד מלקבל החלטה. איך מזהים את זה? ואיך מתמודדים? איך מזהים פחד לקבל החלטה? בזה שאדם מפחד לקבל החלטה. יכול להיות שמרוב פחד לקבל החלטה, הוא פחד לקבל החלטה שיש לו פחד לקבל החלטות. זה כזה מעניין. כל פנים, רוב האנשים מפחדים לקבל החלטות. וזה לא קל לקבל החלטות. מה עושים? כמובן, אפשר להתייעץ עם החברים. אפשר להתייעץ עם רבנים. אפשר להתייעץ עם מומחים. לפעמים אדם שאל רופא, אמר תעשה את זה. רופא שני, אל תעשה. הבוקר בא מישהו להתייעץ איתי. המומחה העולמי אחד אמר לו ככה, המומחה העולמי השני אמר לו ככה. מה לעשות? אני לא מומחה ולא עולמי ולא רופא ולא כלום. אבל הם הביחו אותו. לכן, מתייעצים. לפני שבוע, שאלתי רופא, אמר לי ככה, שאלתי רופא אחר, אמר לי הפוך, מה לעשות? יבוא הרופא השלישי ויחיע ביניהם. כי הרופא אמר, צריך מיד לעשות, והרופא השני אפשר לחכות. והרופא הראשון אמר, אם תחכה כבר יהיה לא טוב. תשאל רופא שלישי, תתלפן בשמי וזה. אמר רופא שלישי, אתה יכול לחכות, לא יקרה כלום. זה מחלוקת. אחד אמר מיד כי יקרה, הרופא השני, טוב. קיצור, איך אדם לומד להחליט החלטות. המכונה בעברית רגילה ילל. יודע להסתדר לבד. תשובה,
בהדרגה. הוא צריך לקבל החלטה קטנה, קבל. אחר כך החלטה יותר קשה, יותר קשה. צריך ללמד את הילדים בגיל הגן לקבל החלטות. אגב, זה לא קשה. ילד בגיל שנתיים, זה נקרא משבר הסרבנות בגיל הרך. כל דבר, לא. שמים לו תפוחי אדמה בצלחת. לא הצלחת הזאת. צלחת אחרת. לא. אותם תפוחי אדמה בצלחת. טוב, לא. לא אבא ישים, אמא תשים, אמא תשים. לא. מה, בסתירה ואוכל את הכל. זה נקרא משבר הסרבנות בגיל הרך, או בעברית יותר פשוטה, אדון לא לא. כל דבר הוא אומר לא. למה? כשהוא אומר כן, הוא לא קיים. אין לו חלות, חליס. כשהוא אומר לא, יש לו חלות. לכן הוא אומר לא. אחר כך יש משבר הסרבנות בגיל הילדות. בבית ספר. יש פתרון לילד הקטן. שתי צלחות, איזו צלחת אתה רוצה? איזה מרק אתה רוצה? כל דבר נותנים להחליט. אתה רוצה שאבא ישים, אמא תשים. אז הוא מרגיש שהוא שולט על כל העניינים. אבל בשביל ששני הצלחות אותו דבר, שני המרקים אותו דבר. אבל בגיל הילדות זה כבר יותר קשה. זה נקרא משבר הסרבנות בגיל הילדות. אחר כך יש משבר הסרבנות בגיל הנעורים. זה כבר סיפור שיכול להמשיך. מגיל 16, 14, 18, 20, 22, 30, 40, 50, 60, וזה וזה וזה. כל דבר, לא. לא. לכן, צריך להשתמש במשבר הסרבנות, בתוך כלי, תחליט לבד. אני נותן לך אמון. תחליט לבד. תיקח אחריות. מתחיל בדברים קטנים, דברים יותר קשים, יותר קשים. אפשר בגיל הגן. אני התחלתי בגיל 6, כי הייתי בתנועת הצופים. כי בני עקיבא התחיל בגיל 10. אז מה, 4 שנים אני אשתעמם ואשגע חצי כדור הארץ? אז הלכתי לצופים. הצופים בארץ, זה לא תנועה כל כך חזקה בצופיות. יש הצופים הדתיים, זה בני עקיבא בשביל עייפים. זה לא, זה לא משהו מיוחד. אבל יש ארצות, לוקחים ילד, נותנים לו מצפן ומפה, תמצא דרכך ביער, תגלה את הצפון. איפה שיש ירוק על העץ, זה הצפון. תלמד להליק אש תחת הגשם. תלמד זה, תלמד זה. לאט לאט מלמדים אותו. מגיל 6. כמובן לא מיד בגיל 6 שולחים אותו לבד במדבר הסהרה, אבל לאט לאט מטילים עליו משימות, והילדים מאוד אוהבים את זה. כשהם מבוגרים כבר, זה כבר לא מעניין אותם. אז עוברים לתנועת נוער אחרת. לאט לאט, להחליט לבד. ההחלטות יותר קלות, יותר קשות, יותר קשות, יותר קשות. הקצין בצה"ל הוא מקבל הכשרה טובה מאוד להחליט החלטות. בתנאים בלתי צפויים, מה שנקרא אילתור, אימפרוביזציה. הוא הקצין הכי טוב בעולם בזה. בכלל הוא הקצין הכי טוב בעולם בכל התחומים, אבל גם בזה. הוא יודע לאלתר, במצבים בלתי צפויים. מסדרים לו בכוונה מצבים בלתי צפויים, כדי להרגיל אותו לקבל החלטות מהר. לאט לאט, בהדרגה. עכשיו, קבלת החלטות בתנאי ודאות, קוראים לזה. לומדים את זה באוניברסיטה. תואר ראשון, קבלת החלטות בתנאי ודאות. זה מאוד נצרך בכלכלה.
כמה כפיות אני אייצר. פחות מדי ירצו לקנות, לא יהיה לי אחרים ייצרו. יותר מדי יישארו לי כפיות ולא אוכל למכור. צריך קבלת החלטות. וגם בצבא. אני תוקף, אני לא תוקף. מגיעות שתי פצצות. אחת דמה, אחת לא דמה. פעם הראו לי, כשאני למדתי קבלת החלטות ביהדות, סרט. נשיא ארצות הברית, דרינג, טילים מגיעים מרוסיה אל כיוון ארצות הברית. מה נעשה? צריך מיד לראות טילים בחזרה? ולחסל את רוסיה לפני שזה יגיע לפה? אז אולי זה לא טילים. אולי זה טעות. זיהו דבר אחר. אולי זה לא מכוון אלינו. ואז אנחנו נהיה אשמים במלחמה גרעינית. אז הוא יושב, נשיא ארצות הברית, עם כל השרים, כל המטכ"ל. זה אומר בפקו, זה אומר בקו. דרינג, טלפון אדום. נשיא ארצות הברית, כן. כאן יונפורבצ'ק, שקולוצק. זה לא טילים. זה סתם ניסוי בטעות של רבי כיוון. שלום. כולם אומרים, אומר נשיאת הברית, נשיא ארצות הברית, הוא משקר! ולוחץ על הכפתור, ו-200 טילים יוצאים מארצות הברית מכיוון רוסיה. להירגע, לא לקבל התקף לב, זה לא קרה. זה יכול לקרות, זה לא הנושא. הקיצור, הוא צריך לקבל החלטות כבדות לפעמים. ראש ממשלת ישראל, נשיא ארצות הברית, שיחזזל, הוא גם לא צריך ללכת, הוא כבר שם. אבל לפעמים קבלת החלטות. אז מי שלא למד קבלת החלטות בתנאי ודאות, צריך לקחת נייר. רושם על הנייר, כל הנימוקים בעד, כל הנימוקים נגד. הכל הכל. אחר כך שני טורים. אחר כך לסדר מן הקל אל הכבד. אתה מפחד מזה? זה שום דבר. כמה תפסיד? 17 אגורות. וזה, מן הקל אל הכבד. ואני מתחיל מן הקל. זה לא נורא, לא יקרה כלום. אני חרד. זה נקרא הכחדת, או במבטא נכון, הכחדת חרדות. קשה, ספרדים, זה לא אותו דבר, כף וחטא, כן? אף על פי שאשכנזים צודקים, כי כתוב בת כף כבת קוף. כן, אתה רואה שכף וקוף זה אותו דבר. כף וקוף אותו דבר, אבל פה זה כף וחטא. חדת. טוב, הבנתם, חרדות. מכחידים את החרדות, עוד חרדה, עוד חרדה, עוד חרדה. מי נקל אל הכבד? ייקח לך יומיים, שבוע, שבועיים, תלוי, דחוף, לא דחוף, זה הכל. לא צריך ללכת לאוניברסיטה, לא צריך שום דבר, צריך לסדר את זה. הרבה פעמים, יש אנשים מומחים בזה, צריך להחליט החלטה, יושב עם ההנהלה של בית החרושת, 30 אנשים, מה אתה אומר, מה אתה אומר, חושב. מסדר על הלוח, מה אתה אומר? זה כבר אמרנו, זה עכשיו נטפל בזה, זה לא, עכשיו מטפלים בזה, טיפלנו, סידרנו, טוב, כן, הלאה, זה מריד מהלוח, זה לוח מגנטי, טוב, עכשיו מטפלים בזה, אל תערבב נושאים אחרים, וככה עושה לאנשים סדר בראש, אבל בלי שזה נושא שהוא לא מבין כלום, זה לא חשוב, הוא מלמד איך לקבל החלטות, זה חשוב לפעמים בחיים, גם לפסוק הלכה, צריך להחליט לפעמים. כן, לא, מותר, אסור. נכון. היו גאוני עולם בירושלים, נגיד הגריז, זה גאון עצום. הוא אמר, איך הרב ספיספסר פרנק, הרב של ירושלים, הוא מצליח לפסוק. אני מתקשה. אמר, יש עושי הדד ישמעיה. זה לא קשור. זה ראש אחר. יש לו ראש של העמקה, ולא יש לו ראש של פסיקה, לא יכול להיות. לא יש לו ראש של משנה ברורה, ולא יש לו ראש של ביור הלכה.
זה לא אותו ראש. נכון. לכן, יש גאונים שמצליחים להכריע. ויש גאונים שמעמיקים. יש גאונים גם מכריעים, גם מעמיקים. יש. ברוך השם, יש הרבה גאונים בעם ישראל. טוב, עד כאן כל השאלות.